אנשים שאומרים, למה הוא מדבר ככה? למה? כי הם כל כך משקרים שהם לא מודים שהם משקרים. הרי הכל פה זה שקר. גם כשאתה אומר אני רוצה לחיות ולא למות, כשאתה אומר זה טוב וזה רע, זה גם סוג של שקר. אבל הבן אדם כל היום משקר. כשאתה אומר אני רוצה משהו זה שקר, אני מפרדות זה שקר. אבל אנשים משקרים ולא נעים לנו אותם שמשקרים. בדיוק בגלל מה שדיברנו קודם, למה אתה אומר שטוב לשקר? למה הוא מתבייש להגיד שהוא עצום משקר? עכשיו תתרכז, תראה. קודם כל ברמה העקרונית האבסולוטית, מה זה לשקר? מי אמר שזה לשקר? אולי זה בכלל אמת, מה שאתה משקר זה בכלל אמת. ואז מה אם שיקרת? אז שיקרת, מה קרה? עכשיו בוא נלך לרמה היחסית. ברמה היחסית, כשאתה מוכר משהו ללקוח, אל תשקר לו. למה אל תשקר לו? כי לשקר זה רע. ולהגיד תאמין זה טוב. מי אמר? הספר אומר. זה דברים ברורים. היית רוצה ששקרו לך? לא. רוצה שאני אומר לך את האמת? כן. אל תשקר אחרים. מה ששומע לך, תעשה לך בך. עכשיו תקשיב. זה העולם היחסי שלנו. עכשיו אנחנו מדברים על שכנוע לקוחות. אל תשכנע לקוחות. עכשיו תתרכז אותו. אם אתה מציג ללקוח שקר זה לא טוב. עכשיו, מה זה שקר? שקר זה כשאתה לוקח משהו יחסי ומציג אותו כמוחלט. לדוגמה, נגיד שיש מוצר שיש בו יתרונות וחסרונות, ואתה גורם ללקוח לחשוב שיש בו רק יתרונות, בלי חסרונות. מה שאני דיברתי עם אותה בחורה, היא אמרה, זה לא שורף את השיער, זה לא שורף את השיער, אמרתי לה, אבל מה האמת? תגידי, נכון, שורף את השיער, אבל... עכשיו, השקר הוא נובע כשאתה לוקח את אחד הצדדים של המטבע ואתה אומר, רק הוא נכון. זה נקרא שקר. זכותך לשקר, אבל זה נקרא שקר. אבל יש משהו נוסף. יש משהו שאתה לא משקר, אלא אתה באופן יחסי משקר. מה זאת אומרת באופן יחסי משקר? אם יש לך מוצר עם יתרונות וחסרונות, ואתה אומר, היתרון הזה הוא יותר טוב מכל החסרונות. לדוגמה, נגיד שבן אדם, אתה אומר לו, בשביל לשתות כוס קפה, שווה לך למכור את עצמך לעבד. למה אתה משקר אותו? לא משקר אותו. בכלל לא משקר אותו. מהיבט מסוים. כי? יפה, עכשיו אתה משקר. כשאתה אומר לי, כי אתה זה שמשקר. למה? כי אתה לא מוכן לראות את ההפך. מה זאת אומרת? להגיד למישהו שבשביל לשתות כוס קפה שווה לו למכור את עצמו לעבד, זה לא לשקר לו? למה? עכשיו אתה זה שמשקר שאתה לא מוכן לראות את ההפך של הדבר. למה? מהיבט מסוים, אני גם יכול גם לשכנע אותך שעדיף לשתות כוס קפה למכור את עצמך לעבד. למה? לדוגמה. לדוגמה. כי לשתות כוס קפה אתה נהנה עכשיו. עבד זה אחר כך. מה יותר חשוב? מה שאתה נהנה עכשיו או מה שתסבול אחר כך? יש לך עכשיו 100% ודאות שאתה נהנה. אחר כך תחתום לי שתהיה עבד. זה אחר כך, נכון? עכשיו אני נהנה? מה אכפת לי מאה אחר כך? אולי אחר כך אני אמות. אולי אחר כך אתה תתחרט. אולי אחר כך תהיה רעידת אדמה. עכשיו אני נהנה? אחר כך זה אחר כך. אני לא יכול לחיות בשביל אחר כך. עכשיו טוב לי, עושה. לא מנתי מאה אחר כך. אני צריך להגיד, מה זאת אומרת? אתה רוצה עבד כל חייך בשביל שיש כוס קפה? עכשיו, מה האמת? האמת היא שאם אתה תגיד, תקשיב, תשתה כוס קפה ואין איזשהו חיסרון, שיקרת. אם אתה תגיד לו, מה פתאום אתה שותה את הכוס קפה הזאת? אתה רוצה להיות עבד? זה רק חיסרון, זה גם שקר. אבל אם אתה אומר את האמת שיש יתרון ויש חיסרון, האמת הזאת ידועה, עכשיו, כל צד שאתה תנקוט הוא לא שקר. עכשיו, זאת אומרת, אתה יכול להגיד לבן, תקשיב, לשתות את הכוס קפה, שווה לך למכור את עצמך לעבד בשביל לשתות את הכוס קפה, ואם הוא יגיד לך כן, זה לא שקר. זאת אומרת, הוא עצמו הבין את, כאילו, הוא הבין את החיסרון, והוא השתכנע שבאופן יחסי, היתרון שווה לו. תבין את הכוונה? זאת אומרת, אם אתה מנסה לשכנע אותו שבאופן מוחלט אין בזה שום חיסרון,
שיקרת אותו. או אם אתה מנסה לשכנע אותו שבמוצר הזה יש רק יתרונות, שיקרת אותו. אבל אם אתה אומר לו את האמת, תקשיב, יש בזה גם יתרונות וגם חסרונות יחסיים, ובתוך העולם היחסי אתה נוקט עמדה, שהמוכר נוקט עמדה שאומר, תקשיב, היתרון הזה הוא, הכי, הוא יותר טוב מכל שעה, למענו שווה לשלם את החיסרון. זה לא שקר. כי אתה לא מצפה שהוא יאמין לך באופן מוחלט. זאת אומרת, אם הוא מאמין לך באופן יחסי, זה לא לגשת נגד אותו. זאת אומרת, זה מה שאני... כי מה האמת? שבאמת באופן יחסי, אפשר להגיד שזה הכי חשוב, אפשר להגיד שזה הכי חשוב. אם אתה לוקח דבר יחסי, קוראים לזה אפשרי, והופך אותו למחויב, ואומר לו, תקשיב, אתה רואה את האפשרי הזה, הוא מחויב, למה אתה משקר? למה אתה לוקח דבר יחסי ואומר שהוא אבסולוטי? למה אתה לוקח יתרון יחסי ואומר שאם הוא קיים, אין שום חיסרון? זה לא אמת. אבל אם אתה לוקח יתרון יחסי, ומוכר אותו כיחסי, נכון שאתה אומר, הוא, ואתה אומר ללקוח, תסתכל רק עליו, אבל זה לא מתוך מקום של אבסולוטי, מתוך מקום שנכון שיש יתרונות וחסרונות, אבל בוא נזדהה עם המחשבה שאומרת שהיתרונות האלה עדיפים על החסרונות. פה אתה לא יכול לשקר, כי באופן יחסי כל מחשבה יכולה להיות נכונה. מלכתחילה. מלכתחילה. זאת אומרת, אם אתה חושב שיש מחשבה שהיא נכונה באופן אבסולוטי, זה לא נכון. אבל אם אתה אומר, אני לא מנסה לשכנע אותך שבאופן אבסולוטי זה ככה. מנסה לשכנע אותך שבאופן יחסי שווה לך להיות עבד בשביל לשתות כוס קפה. זאת אמת. מהיבט מסוים זאת אמת. אני אסביר לך עוד פעם. באופן מוחלט... תחכז טוב טוב. באופן מוחלט, אתה יכול לשקר אותו. אין הבדל בין אמת לשקר. באופן יחסי, יש הבדל בין אמת לשקר. באופן, עוד פעם, באופן מוחלט, אין הבדל בין מוחלט ליחסי. באופן יחסי, יש הבדל בין מוחלט ליחסי. ובתוך באופן יחסי, אני רק מוסיף עוד על באופן מוחלט, מותר לך לשקר אותו, אבל באופן מוחלט, גם אם משקרים אותך, אל תתלונן. אז מותר לך לעשות מה שאתה רוצה, אבל אל תתלונן אחר כך שתחטוף על הראש, כי אין הבדל. אמרנו, אין הבדל, אין הבדל. אתה לא יכול להגיד, אין הבדל, מותר לי לפשוע, אבל אם אני סובל, יש הבדל. אם אתה אומר, אין הבדל, איך נמצא עד הסוף? עכשיו, באופן יחסי, יש הבדל בין מוחלט ליחסי. אז אם אתה מנסה למכור מוצר ללקוח, ולהגיד לו, תקשיב, זה רק משהו מסוים, אז אתה משקר אותו, כי זה לא אמת. אלא אם כן, זה נכון מצד ההגדרה שלו, אבל זה סיפור אחר. אבל אם אתה אומר לו, יש יתרונות וחסרונות, ובאופן יחסי, עכשיו כל מה שתגיד לו יהיה נכון. כי באופן יחסי, הכל יכול להיות נכון. גם אם זה נראה לך לא הגיוני. עכשיו, מה שאמרתי לבחורה, היא אמרתי לה, תקשיבי, תגידי משהו מסוים, ואל תדעי, את לא משקרת אותם, מה שאמרתי לה זה תגידי לה, את יודעת למה נזכרת, אמרת לה, את יודעת למה את לא מוצאת בן זוג? כי אין לך שיער חלק. עכשיו, את לא באמת משקרת אותה, כי זה מה שהיא חושבת, אחרת היא לא הייתה באה לקנות ממך את המחליט שיער. עכשיו, למה את משקרת אותה? זה לא נכון. היא לא משקרת, כי באופן יחסי, באמת אחת מהסיבות שהיא לא מוצאת... בן זוג זה בגלל זה. אם היא הייתה אומרת, תקשיבי, אם את קונה את זה, את מוצאת בן זוג. זה כבר שקר. למה? כי כאילו אמרה לה, יש קשר מוחלט. יש לך את זה, יש לך בן זוג, אין לך את זה, אין לך בן זוג. זה כבר כאילו יצרה תלות מוחלטת. זה שקר, זה לא אמת. אבל זה לא במקום שתגיד לה, תקשיבי, אם לא תחליקי את השיער, לעולם לא תמצאי בן זוג. אם תחליק את השיער, מחר תמתין בנוג. זה נקרא לשקר. זה כאילו להפוך את הדבר, את היחסי למוחלט. אבל להגיד לה, תקשיבי, את יודעת, את לא מוצאת זוגיות, כי אין לך שיער חלק, לדוגמה. זה לא... אם היא מציגה את זה באופן אבסולוטי, תקשיבי, את יודעת, למה? למה מוצאת שיער חלק? שימי שיער חלק, יהיה לך, לא תשימי, לא יהיה לך. זה שקר. אבל אם מציגה את זה באופן יחסי, תדעת, גם אם יהיה לך שיער חלק, גם תמצאי בן זוג, או את לא מוצאת זוג כי יהיה לך שיער חלק. זה לא שקר.
מה שאמרתי לה, שהלקוחה עצמה חושבת שזה נכון. כן, את הנקודה הזו לא ברורה לי. מערכת אם שהיא חשבה את זה, לא אמרתי. כיוון שיש מחשבה כזאת? כן, כי בסוף היא קנתה את זה. אם אני יכולה לחשוב? היא יכולה להגיד לה, תקשיבי, לא נכון. אבל היא לא אמרה לך לא נכון. זאת אומרת שגם היא חושבת את זה. באופן יחסי, לא באופן מוחלט. כי זה באופן מוחלט, למה ספק? כי אתה אומר לך, לפעמים בן אדם, יש לו מחשבה לא הגיונית, והוא... אני אתן לך דוגמה. נגיד שיש בחורה, במקרה הספציפי, שהיא חושבת שהסיבה שגברים לא מתחילים איתה, זה כי אין לה שיער חלק. נגיד. וזה מה שהיא חושבת. ולא נעים לה מעט עכשיו. זה לא אמת כל כך. אני לא מזלמת בכלל. אני מזלמת כל כך. למה? כי יכול להיות שהוא מתחילים איתה עם שיער חלק או בלי שיער חלק. ומצד משם, יכול להיות שיש גברים שלא רוצים אותה כי אין לה שיער חלק. עכשיו, היא רוצה לקנות מחליק שיער בשביל שיהיה לה שיער חלק. נגיד, כדי שגברים יתחילו איתה. אחת מהסיבות שהולכת לקנות מחליק שיער זה כדי לראות יותר רחב, כדי שיותר גברים יתחילו איתה. עכשיו, היא לא נעים לה להודות שזה מה שהיא חושבת, אז היא כאילו רוצה שאתה תגיד לה את מה שהיא חושבת כדי שהיא תגיד נכון, נכון. זאת אומרת, היא כבר חשבה את זה מלכתחילה. אתה רק לקחת את מה שהיא חשבה ואמרת לה את מה שהיא חשבה. היא כבר חשבה את זה קודם. עכשיו, אם הבחורה לקוחה חושבת למה אני לא מוצאת גבר? כי אין לי שיער חלק. ואתה תקצין את זה ותגיד, תודעת, רק בגלל שאין לך שיער חלק את לא מוצאת גבר. ואם תהיה לך שיער חלק ומשל נמציא גבר, זה שקר. זה לקחת דבר יחסי, אפשרי, להפוך אותו למחויב. אבל אם אתה משתף פעולה עם הלקוח, הוא מעמיד פנים שאם יהיה לו רכב, הוא יהיה יותר מאושר. שנינו יודעים שזה שקר. אתה אומר למה בסדר, אתה יודע, כמה מאושר תהיה ברכב החדש, אבל כולם יודעים שזה שקר. נגיד, תקנה פרחים משתך, או תעשה ככה יהיה לך יותר טוב. כולם יודעים שזה שקר, או תחסוך כדי שיהיה לך. כולם יודעים שאתה בעצם משקר, כי גם אחר כך לא יהיה לך משהו אחר. כאילו זה סוג של העמדת פנים כזאת לצורך המשחק. אם אתה אומר את זה באופן אבסולוטי, תקשיב, אם אתה תעשה ככה וככה, לא יחסר לך כלום. שקר. אבל אם אתה כאילו לוקח את המחשבה של הלקוח, שהיא לא בהכרח הגיונית, אבל היא אפשרית, והוא עצמו חושב שהיא נכונה, ואתה לוקח את מה שהוא אמר, ואתה חוזר על מה שהוא אמר באופן יחסי, אז זה, ולא מציג את זה באופן מוחלט, אז לא שיקרת אותו. מה אתה מבין? אתה מבין? אני מחפש את החלק שהוא חשב על זה גם ככה. מה זה תמיד כל דבר שמשכנע אותו חשב על זה? זה לא כל כך חד לי, כי זה אפשרות. כן, זה ברור, זה ברור. לא, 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 לא. זה אפשרות? קודם כל, מחויב המציאות שכל אחד חושב על כל דבר שאפשר לחשוב עליו. אבל באופן ספציפי, אותה לקוחה ספציפית גם חושבת ככה. אחרת...